שלום לך, מותק, זה לירון. לירון, תמיד כיף לשמוע את הקול הצורם שלך. מה אתה רוצה, אני עסוקה? אני רוצה שתסבירי לי למה החלט להביא שוטרים מהארץ שיעקבו אחרינו. אין כוח אדם? אין לי מושג על מה אתה מדבר. אני מדבר על אדון שוטר שעלה עם אחותי על טיסה מהארץ. לקח את המונית מ-JFK, ועוד מאחל לה בהצלחה עם הדברים. איך הוא נראה? אומרת, בין 40-50 שחור מהשן. נו, אילן, התקפלת, תנסי לזכור. סיגריה? סיגריה? מבינה ועוד... אמר לה את השם והיא לא זוכרת, אבל טקסטים של שייקספיר את רוצה לזכור, נכון? קוראים לו אולץ.